יהודה לפקוביץ', זה ניתוח של עמוד אינסטגרם שלך. לקנות וי כחול, לעלות יותר פוסטים. 133 זה ביזיוני. תמונת פרופיל, תקרב איזה טיפה, ושים לי צבע מאחורה. אני אהבתי את המדים של השף. 3,480 לקוחות מרוצים באירועים שלי, זה מצוין. הייתי מוריד את זה אבל שורה אחרת, כדי שישר יבינו מה אתה עושה. הייתי רושם שף בשרים פרטי לאירועים ואיזה אירועים אתה עושה, זה בשורה הראשונה. הופך לכם את האירוע שלכם למיוחד ומלא בטעמים. נחמד, זה לא אומר לי כל כך כלום. חוסך לכם זמן, דואג לכל הפרטים ומסיר דאגות. זה גם מאוד גנרי. תשתמש ביותר אורחות חברתיות. אמרנו כמה לקוחות מרוצים זה מעולה, כמה זמן אתה עושה את זה. אם יש לך איזה תעודה מאיזה טבח או מאיזה שף, או שאם עבדת עם אנשים מאוד מפורסמים, אתה יכול גם לכתוב את זה. כל דבר שיעזור לך להוכיח שאתה השף בשרים הכי טוב. לפרטים נוספים, לא טוב. פה הייתי רוצה להגיד להם ממש, להוביל אותם למה שאני רוצה. לתיאום האירוע הבא שלכם, תלחצו כאן, זה יכול להיות זה. או שפשוט תראה מה הקהל שלך כל הזמן מבקש ממך, לרוב זה יהיה פשוט הצעת מחיר. ברגע שאתה נותן הצעה שאנשים מבינים מה אתה עושה, ולא נותן להם לנחש, אז אנשים ילחצו לך על הלינק. וואטסאפ, לא, שים שם דף נחיתה שמסביר מה אתה עושה, והעמוד שלך טיל.